רבותיי, אין לכם מושג כמה אנשים חושבים שהם נשואים, הוא לא נשוי, הוא חי עם אישה בלי חופה בקידושין, וכל פעם שהוא עושה, הוא עושה עבירה. למה? הרב שהוא הביא, היה צ'לבלה, לא יודע מה החיים שלו, וראיתי כאלה. בוא תראה, מי זה, מה זה, למה זה, כמה זה, זה חילוני, זה דוד שלו. פסולי עדות, יש פסולי עדות. מה זה פסולי עדות? פסולי עדות פירושו של דבר. אם האדם הזה עובר על אחת ממצוות התורה, הוא מחלל שבת, הוא מגלח בתער, הוא נותן יד לנשים, האיש הזה פסול להיות עד. ואם הוא עד, אין חופה. לא התחתנת, אח שלי, אין חתונה. אתה לא נשוי. מזעזע. ויש פסולים מחמת קרובה. הוא צדיק יסוד עולם, אבל הוא קרוב שלך. יש ראשון בראשון. זה פסול. מה זה ראשון בראשון? ראשון בראשון זה קרובה ראשונה. אבא עם בן, אח עם אח. קרובה ראשונה, פסול. גיס. גיס שלך, הוא נחשב ראשון בראשון עם ראשון בראשון איתך. למה? בעל כאשתו. הוא כמו אשתו. אשתו מה היא אחותך? הוא כאילו אחיך. שני בשני, בני דודים. זה שני בשני, זה שני אחים. זה בן שלו, זה בן שלו. שני בשני, פסול מדאורייתא. זאת, אתם יודעים כמה פעמים הייתי בחופות? שלום כבוד הרב, אני מאוד כועס. גם עכשיו הייתי בחתונה, הרב זה העדים. אני אומר לך, תן, תגיד, למה אתה מתערב בזה? סתם אתה עושה לי בושות. אל תתערב בעדים, בחיים שלך. עדים אני בוחר. למה? אחר כך נהיה לא נעים. אני רואה הביא עד, שם יעזור, ועד יעלה מן הארץ. זה יד יכול להתעדות זה. זה עד, ירחם השם, לא תורה ולא שחורה. אין כלום, הוא לא שומר שבת, הוא פסול. עכשיו, שהוא פסול, אין חתונה, לא, הם לא נשואים. אתה יודע, כל החתונה, כל האורות, כל המנורות, זה הרגע הזה. אם זה לא קיים, סתם עשיתם יום הולדת. אין שום קשר, אין חתונה, הם לא נשואים. זעזע!